דייביס אל יגאל מנחם באגף השמאלי. רוני לוי שם יחד עם פרי. מסוכן מאוד. יגאל מנחם ושאר! הרכב מנצח אין משנים, ומול מכבי נתניה מתייצבים 11 גיבורי השבת שעברה. מה שמייחד את משחקה של בני יהודה הוא הניסיון להיחלץ מן התחתית לא בבונקרים, אלא בכדורגל התקפי ומושך, בלי ספק הכדורגל היפה ביותר כיום בליגה הלאומית. חלקו של אהוד בן טובים בהצלחת הקבוצה כבר הועלה על נס, אך בואו לא נשכח את תרומתו הרבה של ותיק אחר הרחוק מן הכותרות, המגן הימני דוד סלמן, שבוודאי נראה אותו הרבה גם בהתקפה. ומדור הצעירים שגדלו בשכונה, הקשר חלוץ המעולה דוד גורדנה, שכבש לפני שבוע שני שערים ולזכותו העונה 5. האורחת מכבי נתניה להזכירכם אינה נאבקת על הישרדות בליגה, אלא על כתר האליפות עצמו, וגם היא קבוצה הדוגלת בכדורגל התקפי ומושך. ושוב, ההרכב שניצח במחזור הקודם ממשיך. פירושו של דבר כי חיים בר המנוסה ממשיך בתפקיד הבלם הקדמי שאותו הוא ממלא בהצלחה ניכרת. ובחוד כמובן הישר מן הנבחרת יגאל מנחם, מספר 7 על הגב, 7 שערים בקופה האישית. הבנייה טרם הושלמה ובינתיים אלתרו לנו כאן עמדת שידור זמנית בסיסית העונה על צורכי היום. עכשיו נותר רק לקוות שנראה משחק כדורגל שיצדיק את כל הציפיות. ברוך הבא לשופט הבינלאומי צבי שריר, החוזר ללאומית אחרי שעמד במבחני הכושר של האיגוד. יעזרו לו הכוונים יוסף בנישתי ואלכס נאור. בני יהודה בחולצות הכתומות מימין לשמאל. הכדור אצל בן טובים. עכשיו אצל מאיר. מעבד אותו לרוני לוי. כדור החוץ של מכבי נתניה. למעשה שרק שריר לעבירה. יגאל מנחם בכדור החופשי. גואטה, עכשיו רוני לוי. נחסם על ידי רוזנטל. ויש לנו עוד בעיטה חופשית לנתניה. בטווח, בעיטה לשער. כדורי ההתמחות של בן אילם. הנה הוא מכין את הכדור, נחכה עד שהחומה תתרחק למרחק הדרוש. כשיעקב הסייג מארגן את החומה שלו. בן אילם ברגל הימנית הקטלנית שלו כבש שער נגד הפועל פתח תקווה, נגד הפועל תל אביב לפני שבוע. הנה הביתה והצירה מזיינת של הסייג. עכשיו ההרחקה של סלמן. מכבי נתניה קרובה מאוד עכשיו לשער יתרון. הנה בעיטת הקרן. בן אילם עצמו בועט. נגיחה הייתה של בר. עכשיו רוני לוי, הכדור במשקוף ולחוץ. כן, התחלה טובה מאוד לנתניה, אבל עדיין 0-0. עכשיו שמעון מנחם נחסם על ידי מאיר. מוצא את אייזנברג. יש לו הרבה מרחב, הוא פתאום מצא לו שם פרצה. אולי יחזיק בכדור יותר מדי זמן. סלמן. נתניה סוגרת היטב. פשוט אין דרך אל השער. אהוד בן טובים. יופי של מסירה אל אלו. הנה הקשתה, והרחקה הזאת של פקר. עכשיו סלמן.
אהוד בן טובים! עכשיו אייזנברג. אהוד בן טובים, כן! אחת... אפס לבני יהודה. בלדב על הרצפה, האוהדים חוגגים, והאיש שעשה זאת בעזרת קבוצתו, אהוד בן טובים, מספר 14. שערו השלישי של אהוד בן טובים, העונה, לחץ רצוף, הכדור נהדף לו מן העמוד, לבסוף אייזנברג שולח לו מסירה מדויקת, בן טובים מכוון בראש, פגז לתוך הרשת. סלמן משאיר את הכדור לבן טובים, הוא מאבד אותו לרוני לוי ורוזנטל בא לתקן, גם הוא טועה, רוני לוי, הזדמנות עכשיו לנתניה, שער, לא! עוד הזדמנות עכשיו. יגאל מנחם החזיק בכדור יותר מדי זמן, ושער הביוצי. כן, יגאל מנחם חייב היה עכשיו לכבוש שער שוויון לנתניה. שורה של טעויות אחת אחרי השנייה, האחרונה של רוזנטל שנכנס לפאניקה, ורוני לוי מוסר כדור מצוין עכשיו ליגאל מנחם, והכדור שלו במשקוף. סלמן, אולי התקפה האחרונה של המחצית הזאת, יורדנה עם הכדור, לא, השופט שרק שריקה חלשה, והמחצית הראשונה מסתיימת ביתרון של 1-0, שערו של אהוד בן טובים בדקה ה-29. אבל אין ספק שיגאל מנחם ביצע את החטאת המשחק לפני דקות אחדות. במגרש אין מקום, על הגגות מסביב גם כן צפוף מאוד. והנה אנחנו במחצית השנייה. בן אילם. ציוני, עכשיו גואטה. ונילם, הכדור זינק לו, נכנס לשחק עכשיו בשורות נתניה, פול דייביס, מספר 14, ארבעה שערים בזכותו העונה. עלו. ראה לפניו מרחב והחליט לרוץ. דייביס אל יגאל מנחם באגף השמאלי. רוני לוי שם, יחד עם פרי. מסוכן מאוד, יגאל מנחם, ושער! יגאל מנחם משווה לנתניה בדקה ה-61. טעות של הסייג אולי במיקום לא נכון, ואוהדי נתניה יכולים לחגוג את השער שהחל במסירה המצוינת של רוני לוי, ביתה אקרובטית של יגאל מנחם, הכדור מסיים ברשת. עכשיו פייגנבוים יכול לחייך קצת, להפיג את המתח, שוויון אחת. שערו השמיני של יגאל מנחם העונה. כדור אצל סלמן. והכדור הזה של שירזי במשקוף. כמעט תשובה של בני יהודה לשער של יגאל מנחם. יופי של כדור של דוד סלמן. שירזי מתרומם כל כך גבוה
והכדור פוגע במשקוף ויוצא לחוץ. יורו שפיגל, היועץ המקצועי של בני יהודה, מסתכל בשעון לראות כמה זמן נותר, ולא נותר הרבה זמן. אחת אחת. והנה החילוף הבלתי נמנע, אהוד בן טובים יורד ונותן עכשיו צ'אנס לרועי חדד מספר 7. אהוד בן טובים שיחק כ-75 דקות, כבש את שער היתרון של בני יהודה, עשה את שלו בלי ספק. שער אבי אייזנברג הוחזק על ידי פקר, השופט ראה זאת, גם אנחנו. בסוף רוזנטל הוא שיבעת מספר 5. אוה, רצה להפתיע את בלדב. כדור חזק מאוד של ליאור רוזנטל. נגיחה של חלפון, הכדור אצל דייביס. עכשיו הוא אצל ציוני. ניסה למצוא את דייביס, רוני מאיר. גורדנה משמאל, הנה הכדור עכשיו אצלו, הוא צריך לעבור את חלפון ועבירה של בלם מכבי נתניה. רוני! חלפון כבש שער יפה מאוד לפני שבוע. אייזנברג יחכה עד ששריר יצליח להרחיק את החומה הנתנייתית לתשעה מטרים, הנה הוא מסמן איפה. עוד קצת, עוד קצת, עכשיו. הנה הביתה העדיפה של בלדב, ויגאל מנחם, לאן? רוני לוי שם עם רוני מאיר, עכשיו שמעון מנחם, ובלדב. ביתה מסוכנת מאוד של אייזנברג, ובלדב מצליח איכשהו להשתלט על הכדור. עכשיו גואטה נוגח, זהו דייביס וסלמן. גל מנחם דחף אותו. רוני! רוזנטל. עדיין רוזנטל. ופריטה שאפתנית מאוד של ליאור רוזנטל. בלדב כועס מאוד על שחקניו שהניחו לו לבעוט. ממש זוהם על ההגנה שלו, אבל פריצה יפה שעובר שחקן אחר שחקן, ולבסוף בעיטה חזקה מאוד ברגל שמאל מעל המשקוף. והנה סיום המשחק, אחת אחת, שערו של בן טובים בדקה 29, שער השוויון של יגאל מנחם בדקה ה-61. משחק מאכזב, היו בו כמה וכמה אירועים, אבל בסך הכל קשה לומר שהוא ענה על הציפיות.